פרב. אביחי, מרב פעמים. הוכחה שאביחי פעם קיים. כן. מי שמוצא אותו בא להיכנס לפדור. ואני נדרת לו, רואה את הבית שלו, תסתכלו, הנה הבית שלו. כולם, אבל הבית שלו... אתה לא יודע, הוא באמת כאן. הבית שלו הוא לא כזה נדיר, אז... לא אגיד לכם, מאוד גרוע. הנה, אם אתם רוצים לראות מאיפה יש לי אותו, אז תסתכלו. זה מעניק כמו כזה, אם אתם רוצים אותו... היי, זה היומות שלי. אם אתם רוצים את טויטו 99, שם, טויטו 99, סיסמה 99, טויטו. תבדקו, בדקו. עכשיו אני מראה לכם שאני לא משקר, באמת, לא משקר. אני כאן הטויטו, תסתכלו, כותב כאן, באמת. 99. טויטו 99. טויטו 99. ותסתכלו ותסתכלו שאני לא מרמה. מיאו. טוי. שנייה. 99 טוי. הוכחה. באמת הוכחה. מי שעושה. עובד. ראיתם? אז כדאי לכם להיכנס. ביי. אם אתם רוצים אותו, הוא גם נעול, נדיר. ואין לו בובה. ותסתכלו, נו, יש לו בובו. מצטער, אבל אין לו בובות, אבל תסתכלו את כל הפרטים שלו. גם צבעים. חולצות. מדליות. מכנסיים. קקים. שיער. סוכריה. כובע. משקפיים, אביזרי אופנה. משקפיים. שרדור חזרה לעבר. נר. וגולפות. די, די. ואם אתם רוצים הוכחה שאין לו בובות, אז קבלו. אויה. למי שלא יודע, כבר יש לו בובה. סורי, אבל לא ידענו שיש לו. ואם אתם רוצים לראות קסם חשמול, קבלו. מחשמלים אותו עם הקסמים. וגם את העבר. וגם קסם. מים. ממתקים. וגם. וגם ליוטיוב. גם. איזה כיף. ביי יוטיוב. להתראות טוי. להתראות בסרטון הבא שלי.